ילדתי, נעמי. שיר ערס לנעמי. כתבה ריקי זקן. ילדתי נעמי, תשני, תחלמי, על שדה שיבולים, צהוב, אינסופי. חילמי חלום, בלתי אפשרי, כתפי שם כוכב, אספי שיבולת, תחלמי ילדונת. ובחלומך ההר, ואת מטפסת, בפסגת ההר, מה מחכה לך ילדונת? לנעמי, שם מחכה, חלום אחר. ילדתי נעמי, תשני, תחלמי, על הים, על המעמקים. ומה מצאת בעומק, גלי, האם שם היה מחביא את כל החיבוקים? מה יש שם במעמקים? לנעמי, שם מחכה, חלום אחר. ילדתי נעמי, אספי החיבוק, אספי השיבולת. רדי מזה ההר, אך לאן את ממהרת? מה מחכה לך באופק? לנעמי, שם מחכה חלום אחר. תשני נעמי, תחלמי, תחלמי.